מה זה המקום הזה? מה זה? מאוד לריקו ברבס, חברים שלי היקרים, בואו תראו. אנחנו נמצאים פה בבנייני האומה במספרה החדשה שלנו, לתפוס המספרה הכי מטורפת שתראו פה בירושלים. מה זה ההשקעה הזאת, שלמה? הכל התחיל לפני 5 שנים, שהייתי אצל יעקב, נער בן 14. וברוך השם, בזכותו ככה התקדמנו, והיום ברוך השם יש לך ריקו ברבס. יעקב גם דאג לי אחרי זה לעבוד אצל ישי דיין, למי שמכיר, ומשם התקדמתי הכל בזכותו. ומגיע לך כזה מקום. חברים שגרים, יפו 216, כולם מוזמנים לפה. אנחנו מתחייבים לאיכות הכי גבוהה שיש פה. אנחנו לוקחים לכם כאן פה את כל מוצרי הגילבה, אפטר שבי. יש פה מכונת קפה, יש לנו פה דמי 4, יש לנו פה את כל הדברים הכי טובים שיש לנו פה בימי שישי. כולם פה מוזמנים, אנחנו נמצאים בקומת כניסה מול הבנק פועלים. יפו 216, תבואו במונחים.